שלום לכם, צופים יקרים. השבת בעזרת השם נקרא פרשת שלח. פרשת שלח זה פרשה שעוסקת בשליחת המרגלים עם כניסת עם ישראל לארץ ישראל. אז כפי שנהוג על פי דרך הטבע, שלא נכנסים מיד לארץ. ארץ ישראל מגיעה לנו והקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, אבל בינתיים בארץ ישראל, כשעם ישראל נמצאים במדבר, ארץ ישראל מלאה בשבעה עמים, שהעמים האלו לא בדיוק אוהבים את עם ישראל. וכשעם ישראל מתהלך במדבר 40 שנה, אז ישנה בקשה ודרישה מאוד הגיונית לחאורה, לשלוח מרגלים. מה המטרה של שליחת המרגלים? זה המטרה להכיר את הארץ, ללמוד את נקודות התורפה של הארץ, מאיכן כדאי להיכנס, באיזו דרך נפתיע את אותם שבעה עממים שנמצאים כעת, קוראים להם עממים, זה הכוונה עם לשון שבעת עמים, עמים שנמצאים בארץ, ובסופו של דבר לפנות אותם מאותה ארץ שאלוקים, שברא את העולם והבטיח לנו את הארץ המובטחת, ארץ ישראל. אז כתוב, הפרשה פותחת כך, וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. איש אחד, איש אחד למטה אבותם, תשלחו כל נשיא בהם. מדייקים המפרשים, מה זה נקרא שלח לך? שלח לך זה בשבילי, זה בשביל עם ישראל. אבל התשובה היא, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תראה, אם יש לכם אמונה אמיתית בי, ואם יש לכם אמון בי, אתם לא צריכים את זה. אבל מכיוון שהעם דורש לשלוח מרגלים, העם מבקש הנהגה טבעית, אתם רוצים, תקבלו. אבל דעו לכם שלא חייבים את זה. ואז כתוב בהמשך כך. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לבחור איזה אנשים. מדובר על אנשים, כולם אנשים ראשי בני ישראל אמה. כלומר, אותם המרגלים שנשלחו, הם נשיאי שבטים. נשיאי שבטים, כל אחד מהם זה אנשים מורמים מעם. אנשים גבוהים מאוד, אנשים בדרגה רוחנית גבוהה מאוד. הם נשלחים לארץ ישראל לראות את הארץ. והתורה מפרטת מה שהיה שנכנסו, אנחנו לא ניכנס לנקודה הזאת מה היה שם, אבל הם חוזרים, והעם מצפה לשמוע ולקבל דיווח מה הם ראו בארץ לקראת הכניסה לארץ. ואז כתוב בתורה כך, וישובו מתור הארץ, מתור הארץ, כמו שאנחנו מכירים, זה לא טור מלשון טורס לטייל, אלא לטור את הארץ זה לחפור בארץ, זה לבדוק את הנקודות הפנימיות של הארץ. מקץ 40 יום, היו שם 40 יום. וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל עדת ישראל. זאת אומרת כך, המפגש של המרגלים אחרי שהם חזרו מארץ ישראל, זה לא נעשה בחדרי חדרים שסיפרו למשה ולאהרון בשיחה אינטימית סגורה ולאחר מכן דיווחו לעם. אלא הדיווח נעשה בנוכחות משה רבינו, אהרון הכהן וכל עם ישראל. וכך כתוב, ומספרים את מה שהיה, ויספרו לו ואמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, הגענו לארץ הזו, וגם זבת חלב ודבש, וזה פריה. הם קודם כל מספרים שהארץ הזו זבת חלב ודבש. ארץ מבורכת. ארץ שבעצם בעלי חיים שנמצאים בהם, ניקח למשל, בעלי חיים שמניבים חלב, כמו הפרות או כמו העיזים, אז הם כל כך עמוסים בחלב, שממש החלב נוטף לארץ. והארץ, ומצד שני, יש שם עצי פרים, ניקח למשל את פרי התאנה, התאנים, תאנים, כל תאנה ותאנה היא כל כך גדולה ובשלה עד שהיא לא מחזיקה מעמד ונופלת על הארץ, ומסביבה יש דבש, דבש תאנים או דבש תמרים, והדבש והחלב מתערבבים ביחד, כלומר ארץ מבורכת בצורה יוצאת דופן. וכך כתוב, וכך הם מספרים, וזה פריה, כתוב שהם הביאו את הפירות, כולנו הרי מכירים את הסמל של משרד התיירות, אז רואים שם שני אנשים סוחבים אשכול ענבים אחד. מדובר אשכול ענבים אחד, שכל ענב היה בגודל של אבטיח. וזו הדעה המקלה. יש דעה שאומרת שהיו שמונה אנשים צריכים לסחוב אשכול ענבים אחד, מרוב כובד, מרוב משקל. זאת אומרת שמדובר כאן בפירות ענקיים וגדולים ומיוחדים. ואז הם ממשיכים לספר גם את הסיכונים של הארץ. אפס, כי אז העם היושב בארץ, אז זה עין זין, עזות, כלומר זה עם שלא פוחד. עם עוצמתי, מאוד מאוד לא קל, יש לנו אויב מסוכן. אז העם היושב בארץ, הערים עצמם בצורות, כלומר יש חומות גבוהות מאוד.
כלומר, הם ביצרו את עצמם שהיכולת להיכנס לעיר היא מאוד מאוד מורכבת, לא פשוטה. וגם ילידי הענק ראינו שם. האנשים עצמם הם ענקיים, 2 מטר, 2.5 מטר האנשים שם. אנחנו היינו חגבים מעינים. והמלאק יושב בארץ, המלאק מיודענו שאנחנו מכירים אותם, הפרשות הקודמות, שהעם האנטישמי הגדול ביותר בעולם, ששונא את היהודים סינת מוות ומוכן למות כדי להרוג יהודים. המלאק יושב בארץ, וכאן הם מפרטים את השמות של העמים שנמצאים שם. החיטי, היבוסי, האמורי וכו'. אבל הם כעת עדיין לא אמרו שום דבר רע. זאת אומרת ככה, הם נתנו דיווח מאוד ענייני, אינפורמטיבי, שמצד אחד הם מתחילים, פותחים באווירה חיובית, ביופי של הארץ, צוות חלב ודבש, מציגים את הפירות, כל העם רואה, ומנגד גם מספרים את הסיכונים. זה בסדר, זה לגיטימי, כך צריך להיות, אנחנו לא רוצים לטשטש את האמת. אבל כלב בן יפונה ויהושע בן נון, הם היו שני המרגלים שלא נסחפו באווירה שהייתה במדבר, בארץ ישראל. מה האווירה? התורה כעת לא מפרטת, בהמשך אנחנו רואים את זה, התורה מפרטת, מה היה שם? מתברר שהמרגלים, כשהם היו בארץ ישראל, הם הסתכלו במבט שלילי. והם הסתכלו במבט לא חיובי וגילו את החסרונות, אבל הם לא דיברו על זה בהתחלה. כבר שם, ראו יהושע וכלב ששאר המרגלים לא הולכים איתם באותו ראש, אלא הם מסתכלים, כשנכנסים לארץ הם מחפשים לראות את החסרונות של הארץ. אז כלב בן יפונה מרגיש שהדיווח האינפורמטיבי הוא לא כל כך אינפורמטיבי. כשמתחילים לתאר את הסיכונים של הארץ, שם לב כלב בן יפונה, שהיה ראש שבט, אחד מצוות המרגלים, שיש חשש שהם מפילים עכשיו מורח לב בעם, והעם בסופו של דבר יקבל דכדוך וההפך ממוטיבציה, אלא יקבל בעצם חולשה גדולה מאוד וחוסר רצון להיכנס לארץ. אז ויעש כלב, כלב השתיק את המרגלים ואמר להם, בעצם אתם, הדיווח שאתם מדווחים הוא לא כל כך תמים, אתם יותר מדי שמים דגש על הסיכונים. ויעש כלב את העם אל משה ויאמר, הלא נעלה, אל תדאגו, זה נכון, האנשים שם ענקיים, זה נכון, הערים שם מבוצרות, אבל אנחנו, יש לנו את האלוקים, אנחנו עם שיצא ממצרים, אנחנו עם שראה את עשרת המכות, שראה את קריאת ים סוף, אנחנו עם שראה את מעמד הר סיני, בורא כל העולמות שברא את אותם אנשים הגבוהים, ומבטיח לנו את הארץ, אנחנו לא אמורים לפחד מהם. ויאמר, הלא נעלה, וירשנו אותה, כי אכול נאכל. אומר לעם, חבר'ה, אל תחששו, אל תפחדו. והאנשים אשר עלו עמו, אבל אותם המרגלים, פתאום הם פה הם חושפים את המניעים הנסתרים שלהם. ופה אותם מרגלים אומרים כך, והאנשים אשר עלו עמו, כלומר אותם מרגלים, חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, כל השאר, שזה הרוב, אמרו, האנשים אשר עלו עמו, אמרו, לא נוכל לעלות, לא נצליח לעלות, זה גדול עלינו. ואז הם ממשיכים ואומרים דבר יותר חמור, חמור עד למאוד. הם אומרים, כי חזק הוא ממנו. מי זה ממנו? אומר רש"י במקום, כי חזק הוא ממנו, הם מתכוונים לאלוקים. כלומר, כביכול, משפט כל כך מלא בכפירה ואפיקורסות, שהעם שנמצא שם בפנים, כביכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לשלוט עליהם, לא יכול לטפל בהם, לא יכול לתת כוח וניצחון. היום ונורא. איך מגיעים למצב כזה? ויציאו את דיבת הארץ. כעת הם כבר עברו. עברו צד מלא מספיק שהדיווח שלהם עכשיו היה דיווח רע, גם הפרשנות שלהם נכונה, לא נכונה, כעת הם בכלל הופכים צד. הם מציעים כבר את דיבת הארץ, ויוציאו את דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל, למור, הארץ אשר עברנו לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה. עד עכשיו לא שמענו את זה. פתאום אומרים בכלל לא ארץ טובה. הארץ אוכלת יושביה, בכל מקום שהסתובבנו היו שם הלוויות, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, אנשים ענקיים, ושם ראינו את הנפילים בני ענק מן הנפילים, ונהי בעינינו כחגבים. אנחנו ראינו את עצמנו כאנשים קטנים, למרות שאנחנו לא אנשים נמוכים, אבל לעומת האנשים הגבוהים האלה הרגשנו חגבים, וכן היינו ביניהם, שמענו אותם מדברים, מי זה החגבים הקטנים האלה שמסתובבים שם? מה קרה פה? מה הולך פה? בהתחלה נותנים דיווח אינפורמטיבי,
יחסית נראה טהור. לאחר מכן הם מסכנים קצת, הם מדברים על הסכנות. ואז כלב יפונה סוגר להם את הפה, ואומר, אל תדאגו, יהיה בסדר, לא לפחד. והם אומרים, לא נכון, יש מה לפחד. ולא רק זה, גם הקדוש ברוך הוא להצליח להנחיל את הארץ. ואז לא מספיק להם, הם עוד מתחילים להוציא דיבת הארץ, ומזה ארץ אוכלת יושביה, כלומר, איפה זבת, איפה חלב, איזה ארץ טובה אתם מדברים, אנשים מתים שם, אנשים ענקיים חיים שם. מה קרה פה? מה הסיפור פה? מה מסתתר מאחורי הדברים האלה? למה נוציא דיבת הארץ רעה? אומר הזוהר הקדוש, דבר נפלא. אותם המרגלים, שהם היו אנשים גדולים מאוד, גבוהים מאוד, והיה להם משהו אחד לא בסדר, היה איזושהי נקודה פנימית נסתרת, שהזוהר הקדוש חושף לנו אותה, וברגע שאנחנו נלמד את הנקודה הזאת, אנחנו נבין למה היה אסור למרגלים לקבל את המשימה הזאת, לדווח על מה שקורה בארץ ישראל. הם לא היו אובייקטיביים, לא היה משהו תמים בתוכם, וברגע שנחשוף את הנקודה הזאת, אנחנו נבין לאן, מה קרה שהם התדרדרו כל כך. אומר הזוהר הקדוש, אותם המרגלים, כל אחד מהם היה ראש שבט. כשעם ישראל היו במדבר 40 שנה, הם היו ראשי השבטים. אבל הם ידעו שהתפקיד שלהם מסתיים עם כניסתם לארץ. כלומר, ברגע שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, הנשיאים האלה מפוטרים, ואז בוחרים נשיאים חדשים. הם, התפקיד שלהם יסתיים עם כניסתם לארץ. זאת אומרת, שבעצם להם יותר כיף, ולהם יותר נעים, ולהם יותר נוח להישאר במדבר, כי המשרה שלהם, בעצם הכיסא שלהם, עדיין קיים, הכיסא שלהם רלוונטי. אבל כשנכנסים לארץ ישראל, התפקיד שלהם יסתיים. הם יהיו נשיאים בדימוס, אבל לא נשיאים פעלתנים כעת בתפקיד. אז זאת אומרת, כשהם נכנסו לארץ, הם נכנסו מתוך הבנה שהם כעת הולכים לראות את הארץ הזו שהיא תגרום להם להיפרד מהמשרה שלהם. אז מה קורה לאחד כזה? אחד כזה, הוא במקום לראות את הטוב, הוא יראה את הרע. אני תמיד ממליץ לספר את הסיפור הזה שהיה איתי, כשהייתי ילד, בגיל 6-7. אז יום אחד הגעתי הביתה כולי מלא בבוץ, מהנעליים ועד הצווארון. אז אמא שלי צעקה עליי ואומרת לי, דודי, קיץ היום, מאיפה מצאת בוץ? אז עניתי לה בשובבות של ילד, אמא, תמיד לימדת אותנו, אם מחפשים, מוצאים. אז הבנתי דבר אחד, שמי שמחפש בוץ, אז גם בקיץ הוא ימצא. אבל מי שמחפש זהב, מי שמחפש להיות נקי, אז גם בחורף הוא יישאר נקי. זאת אומרת ככה, השאלה היא מה אתה מחפש? אתה מחפש בוץ או שאתה מחפש זהב? המרגלים יכנסו לארץ כדי לחפש בוץ. וברגע שמחפשים לראות רע, מוצאים רע. וכשמוצאים את הרע, לא רואים את הטוב. ומשמה, כשהולכים עם אינטרס נסתר, ניתן להגיע למקום הכי שפל שיש. להגיע להיות כפויי טובה, להיות אפיקורסים, להפוך מאנשים מאמינים לאנשים שלא מאמינים, לדרדר את רוח העם, לגרום לעם מורח לב. זה מה שקרה למרגלים, אבל זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. האדם צריך להיות נקי עם עצמו. אדם צריך לשאול את עצמו, בהרבה פעמים, כשבאים לקבל ממנו חוות דעת, האם הדעה שלי נקייה או לא. אני זוכר שאני למדתי פעם בישיבה, אז היה איזה בחור בוגר בישיבה, שהתפקיד שלו היה לברר על הבחורים שהם רוצים להיבחן, הם מתעתדים להיבחן לישיבה, על לברר עליהם, האם בחור שמתאימים לישיבה או לא מתאימים לישיבה. אז אותו בחור בוגר בירר על איזה בחור מסוים שהתעורר ספק בקשר להתנהגות שלו עד היום, והדיווח היה לא כל כך טוב. אז הוא בא לספר לראש הישיבה את האינפורמציה, שהוא עשה את זה כמובן בדיסקרטיות, ואז הוא הוסיף משפט, נראה לי שהבחור הזה לא מתאים לישיבה. ראש הישיבה הסתכל עליו בעין בוקורתית ואמר לו, תקשיב טוב, ממך אני ביקשתי אינפורמציה, אבל לא חוות דעת. אז הבחור קצת נפגע ואומר, כבוד הרב, אם האינפורמציה שלי לא מספיק טובה, אז למה חוות דעתי, אם חוות דעתי לא מספיק טובה, אז למה האינפורמציה שלי טובה? זה ככה שהוא שאל. הוא שואל אותו שהישיבה, אם אני, הדעה שלי לא מספיק נחשבת כאן כבחור בוגר, אז מה פתאום האינפורמציה שלי טובה?
אמר לו ראש הישיבה, תבין, אני סומך על האינפורמציה שלך, אני לא חושב לרגע אחד שאתה לא דובר אמת. אני מאמין שמה שחקרת ובדקת זה אכן נכון. אבל איך לאבד אינפורמציה, זה צריכים להיות מנהיגים. לא רק מנהל שמנהל את הישיבה, אלא ראש הישיבה שצופה למרחוק. והוא מאבד את הנתונים שאתה הבאת, שעוד תלמידים הביאו. ואז הוא רואה האם האינפורמציה הזו היא בעצם מעידה שהבחור הזה לא מתאים לרוח הישיבה, או שזה אומר שהצוות צריכים להשקיע בו יותר, אבל בסופו של דבר הוא יכול להגיע, להגיע למרחקים ולהיות תלמיד חכם גדול. ואז הבנתי דבר אחד, מספר לי אותו בחור, שחוות דעת אין לי, כי אני עדיין לא מנהיג, כי אין לי ניסיון חינוכי. אני בוגר אמנם, אבל אני יכול לבדוק, לשאול את השאלות הנכונות, אבל את ההחלטה מקבל ראש הישיבה, ואכן קיבלו את הבחור הזה לישיבה, ורק לאחר כמה שנים הבין הבחור הבוגר הזה כמה הוא טעה, כי הבחור הזה היה פאר הישיבה, ואחד מגדולי התלמידי חכמים. זאת אומרת כך, המרגלים, כשמסרו דיווח אינפורמטיבי, אז הם צריכים לדעת דבר אחד, חוות דעת הם לא יכולים לתת. כי העם היהודי זה עם מאמין באלוקים, העם מונהג על ידי אלוקים מעל הטבע. אבל כשהם באו למסור אינפורמציה, גם האינפורמציה שלהם לא הייתה נקייה, כי הם מראש ידעו שמאחורי האידיאולוגיה הזו מסתתר כיסאולוגיה. כיסאולוגיה שמסתתר מאחורי האידיאולוגיה. ואז גם האינפורמציה היא לא נכונה. מה המסקנה? אם למשל מישהו רוצה לברר אצלך, על אדם מסוים, על מקום מסוים, ואתה שונא את המקום הזה, אז אל תסתיר את זה. אל תגיד, אם רוצים לשאול אותך על החברה שלך, שאת לא כל כך מחבבת אותה, אבל רוצים לברר עליה, בקשר לעבודה, בקשר לשידוך, לזיווג, אז אל תתני דיווח תמים כזה, ולא תחשפי שהיה ביניכם איזה משהו מסוים. לכן להפך, שואלים אותך על חבר שלך. אם קרה איזה משהו מסוים, אתה יכול להגיד, אני לא אובייקטיבי. היה איזה משהו בינינו, אז תשאלו אנשים אחרים. כי אם אתה עוטף את זה, ואתה לא מספר את זה, אנשים סומכים עליך, אבל אתה הורס לאנשים את החיים, שלא בצדק, כי אתה לא אובייקטיבי, כי אתה שם את הפוקוס רק על הנקודה השלילית. זה הדבר הראשון שצריכים להיות במרגלים. אנשים כל כך גדולים נפלו למקום כל כך נמוך, שבסופו של דבר לא זכו להיכנס לארץ ישראל, איבדו את העולם הבא שלהם וגם את העולם הזה שלהם. זה בגלל דבר אחד, שהם לא חשפו את הנקודה הזו. הם היו צריכים להגיד, מיד בהתחלה, למשה רבנו, אנחנו לא אובייקטיביים. אנחנו לא יכולים לתת דיווח על ארץ ישראל. למה? כי יש לנו איזושהי נקודה אישית, כי אנחנו יודעים שהתפקיד שלנו הסתיים עם כניסתנו לארץ. קחו מישהו אחר. אם היו עושים את הדבר הזה, היו זוכים גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. צריך ללמוד מהחטאים של הראשונים, ללמוד לעצמנו. שיהיה לכולנו שבת שלום.